חזרו לסיום שוב קצת העלאת זיכרונות. זוכרים את לילה לו? אלכסנדר יהלומי ליד הפסנתר וליד המיקרופון, בפזמונו של יאיר קוטלר, במקרה. אתם רואים את יהלומי, זהו האוריגינל. גם במובן הפיזיונומי, וגם ככה הוא בכלל, לא פילוסוף, לא איש פוליטי ולא סתם אדם גדול. אך היום מחקר עשיתי וגיליתי את הכל. במקרה, רק במקרה, בדרך כלל זה לא קורה. מה פתאום אני חוקר? זה מקרה ולא יותר. אדם גדול הוא מיסטר כהן ותמיד הוא יושב ראש. יש לו כאן בקצה הבוהן מה שאין לך בראש. היום החליט פתאום לפתע לבלות עם זוגתו. נצטבה והתקבלת. התקשרת ויצא עם שותפו. במקרה, רק במקרה, בדרך כלל זה לא קורה. השותף אינו כזה, אך הפעם זה מקרה. אתמול בחתונה ביקרתי כי הייתי שם מוזמן. דבר כזה מיד אמרתי, לא ראיתי כבר מזמן. התהליך עם הבחורה שנתיים, לא חשב אותה לשאת. פתאום החליט אחת או שתיים, הטבעת לה לשאת. זה קורה לא במקרה, בלי סיבה זה לא קורה. מה קרה זה לא נורא, אך קורה מה יש קורה. קופת חולים מוסד רב כוח המחליק לו על פסים ואין אדם בעל מוח שיפגר שם במיסים. פעם גם אני חליתי לו עליכם רבותיי, אל קופת חולים פניתי ואומנם נשארתי חי. במקרה, במקרה, בדרך כלל זה לא קורה, בדרך כלל אני בריא, זה היה עניין מקרי. אתמול חזרתי אחרי העבודה בשעה מאוחרה והנה בחור סטנדרטי מתחמק מהדירה. לא הופתעתי, לא נבהלתי, רק אשתי נתבלבלה. ובטרם השתעלתי, היא אמרה בבהלה, במקרה, רק במקרה, בדרך כלל זה לא קורה, זו טעות, איך זוכר, זה לא הוא, זה אחר. שמח ועליז, ולילה טוב.